חלקכם הגדול אולי בחר בתחום בריאות הנפש. אצלי הדבר בחר בי. לא הלכתי וחיפשתי במה לעסוק. הקדוש ברוך הוא שלח את בריאות הנפש לתוך משפחתי, משפחתי היקרה, ואחד מהאנשים בתוך המשפחה מאוד קרובים אליי, היום הוא מתמודד עם תחלואה כפולה, שזה התמכרות עם בריאות הנפש, סכיזופרניה, ואם הוא היה מסכים, הייתי הולכת עם שלט ענק על הקשר הקרוב בינינו, אבל כן, תחום בריאות הנפש הוא באמת מלא בסטיגמות, ודעות קדומות וסייניזם, מה שבעצם גורם לחלחול פנימה של האדם עצמו, עם סטיגמות עצמיות, ולכן לצערי הרב זה ההתחלה של הכל. כלומר, אם אנשים היו מבינים שזה כמו כל מחלה אחרת, והיו ניגשים לקבל טיפול בשלב הראשוני, אזי אני מאמינה שפחות ופחות אנשים היו מגיעים למצב של מחלה כרונית, שהם זקוקים באמת למעטפת כל כך, כל כך יקרה והכרחית בשלבים מאוחרים יותר. אז כן, הדבר הזה בחר בי, והיום אני אומרת תודה לריבונו של עולם שהכיר לי את העולם הזה.